מסירה של ורנדו, כל שוב שם את זה לאדריאן, עוד מסירה לווטרס, עוד אחת לגפני, גפני מוותר על השלשה לטובת זריקה משתיים וקולע. נותן לגפני לשלוש, טוני גפני, שלשה ראשונה העונה בליגה, כזה מבחינת ביטחון, נתן נותן לוורנדו, אין עבירה, חסימה חוקית של אדריאן, אומרים השופטים, נערי, ארבעה על שלושה, גפני מסיים בצד השני עם הדנק. מה שלא עובד בצד אחד, עובד טוב מאוד בצד השני. סוסה עם החדירה, סוסה מאבד למקניל. מקניל יוצא קדימה, כמו שפרנקו ביקש, וגפני מושיט את היד הארוכה שלו בדרך להטבעה ולתשע נקודות. ארצי בפינה, אבל עזרה טובה של ווריק וגם החטיפה היא שלו, הגנה יפה במהלך הזה של נעריה. ווטרס מוציא לגפני לשלשה, גפני מדייק, פסק זמן, גלבוע. ארצי לוחץ עליו, גפני דוחף את זיו ממנו, גפני מניח שתיים, יש גם עבירה מאחור של נתנאל ארצי. עכשיו ווטרס ממשיך את התנועה פנימה, מוציא את זה לגפני, פנוי. יכול להיות שהשלשה הזו עושה פה סוף לסיפור.